סעיף רביעי, נתנו לנו וקטור S, הגדירו אותו, שהוא שווה למינוס 0.25 בכיוון X, פלוס 0.44 בכיוון Y, ומינוס 0.86 בכיוון Z. ושואלים, מה הזווית בינו לבין R כובע, ש-R כובע מצאנו בסעיף הקודם, שהוא שווה 0.86 בכיוון X, ועוד 0.5 בכיוון Y, ועוד 0 בכיוון Z. אפשר לפתור את השאלה הזאת גם בפתרון וקטורי וגם בפתרון סקלרי. נזכיר, מכפלה סקלרית זה וקטור כפול וקטור, כמו שזכור לנו עם העיגול הזה, שהוא שווה לגודל של הוקטור כפול הגודל של הוקטור השני כפול קוסינוס הזווית שביניהם. מכפלה וקטורית זה וקטור כפול הוקטור השני, שזה נראה כמו קוס, וזה שווה לגודל של הוקטור הראשון כפול הגודל של הוקטור השני כפול סינוס הזווית שביניהם כפול הכיוון של הניצב שלהם. ומה שאנחנו נדרשים למצוא את הזווית, אפשר למצוא את זה גם במכפלה סקלרית וגם במכפלה וקטורית, כי הדרישה שלנו היא אלפא. על פי מכפלה סקלרית, וקטור S כפול וקטור R שווה. אנחנו מכפילים את ה-X'ים בנפרד, מחברים להם את ה-Y'ים ומחברים להם את ה-Z'ים, ויוצא לנו מספר כלשהו שהוא סקלר. אז נחבר את ה-X'ים, מינוס 0.25 כפול 0.86 ועוד 0.44 כפול 0.5 ועוד מינוס 0.86 כפול 0. S כפול R יוצא לנו 0.005, שזה בערך שווה ל-0. המספר הזה הוא די זניח ונראה את זה בהמשך. ולכן קוסינוס הזווית שווה ל-0 לחלק לגדלים של הוקטורים. 0 לחלק למספר כלשהו שווה ל-0. ולכן קוסינוס 0, קוסינוס הזווית שהיא שווה ל-0, הזווית היחידה שהקוסינוס שלה שווה ל-0 היא 90 מעלות. ולכן הזווית בין וקטור R לוקטור S היא 90 מעלות.